כיף חיים ממשנת חיים, לומדים משנה ונהנים. הלימוד לעילוי נשמת אבינו חיים בן שמחה. אני עקפתי את כולם, מגיע לי כתר. וואו, יערה, כל הכבוד. אתם יודעות שיש כתרים שהם הכי חשובים בעולם? רגע, זה מה המשנה? כן, עכשיו אני גם בדיוק נזכרת שיש משנה כזאת. איזה פרק? פרק ד' משנה י"ג, את רוצה להקריא? מאיפה יש לי משנה עכשיו? אני אביא לך. תודה. הנה, רבי יהודה אומר, הווה זהיר בתלמוד, ששגגה תלמוד עולה זדון. רבי שמעון אומר, 3 כתרים הם, כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות, וכתר שם טוב עולה על גביהן. וואו, אני רוצה כתר מלכות. אני אשב לי על שמחה ויבקש מכולם להביא לי דברים טעימים. נו באמת. אבא, אולי תבוא להסביר לנו את המשנה כמו שצריך? בטח, בשמחה. המשנה שלנו בעצם מורכבת משני חלקים. החלק הראשון זה הממרה של רבי יהודה. שרבי יהודה אומר, הווה זהיר בתלמוד, ששגגה תלמוד עולה זדון. מה זאת אומרת? כשאתה לומד תורה, אתה צריך ללמוד את זה ברצינות, להשקיע, להבין, לזכור, ולהשתדל באמת לדעת כמה שיותר. כי מי שמזלזל בלימוד ומי שלא יודע, אחר כך עלול גם לעשות עבירות. ואז זה בעיה שלו. למה לא למדת? אם היית לומד, היית יודע איך אמורים להתנהג. וככה יש על כל אחד מאיתנו אחריות ללמוד ולהשקיע. למשל, מי שלא לומד איך נוטלים ידיים נכון, אז כל החיים שלו נוטל ידיים בצורה לא נכונה. וזה אשמתו. אם היית לומד, היית יודע איך לעשות את זה בצורה נכונה. מעניין מאוד, אבל מה שעניין אותנו בעיקר במשנה זה הנושא של הכתרים. אתה יכול אולי להסביר מה אומרת המשנה? בטח, זה בדיוק מה שבאתי לעשות. זה החצי השני של המשנה. ששם רבי שמעון אומר, 3 כתרים הם, כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות. וכתר שם טוב עולה על גביהן. למה הכוונה? העניין הוא שיש כמה דברים חשובים, כמה דברים שזה מי שיש לו אותם זה כאילו יש לו כתר על הראש. זה אומר שהוא מאוד מאוד חשוב, שצריך לכבד אותו. הראשון זה תלמיד חכם, זה כתר תורה. בן אדם שלמד הרבה תורה, כאילו יש לו כתר על הראש בגלל התורה שהוא למד. הדבר השני זה כתר כהונה. אדם שהוא כהן, הוא מורם מהעם, הוא בן אדם חשוב, הוא בן אדם שצריך לכבד אותו על זה שהוא כהן, על זה שכשיבנה בית המקדש בעזרת השם, אז הוא יעבוד בבית המקדש. אז זה כתר כהונה. וכמובן מלך צריך לכבד אותו. בעצם זה שהוא מלך, הוא השליט של כל עם ישראל, אז לכן יש לו כתר מלכות. רגע, אבל אני לא מבינה. מה זה כתר שם טוב ולמה הוא כל כך חשוב? כתר שם טוב זה אומר מי שמתנהג יפה, שכל המעשים שלו טובים, שכל מי ששומע עליו אומר וואו, זה בן אדם טוב, זה בן אדם שצריך ללמוד ממנו, זה בן אדם שהלוואי שהייתי כמוהו. זה נקרא כתר שם טוב, כי יש לו שם טוב. כל פעם שמזכירים את השם שלו, מזכירים אותו לטובה, בזכות המעשים הטובים שהוא עושה. ומה שהמשנה מלמדת אותנו, שבן אדם כזה, זה יותר חשוב אפילו ממלך, אפילו מכהן ואפילו מתלמיד חכם. זה בן אדם שהגיע בזכות המעשים שלו לפסגה, למקום הכי גבוה שאפשר לשאוף אליו. שזה אפילו יותר מכל אלו שסיפרנו עליהם קודם. וואו, הלוואי שאני צריך לעשות כל כך הרבה מעשים טובים ויהיה לי כתר שם טוב. הלוואי, רוצה לשמוע שיר על המשנה? כן! רבי אלעזר בן שמוע אומר, יהי כבוד תלמידך, חביב עליך כשלך, וכבוד חברך כמורה רבך, ומורה רבך כמורה
בשמיים. רבי יהודה אומר, עבד זעיר בתלמוד, ששיגג התלמוד עולה זדון. רבי שמעון אומר, שלושה כתרים הם, כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות, וכתר שם טוב עולה על גביהן, וכתר שם טוב עולה על גביהן. רבי נהוראי אומר, הווה גולל למקום תורה, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקיימוה בידיך, ואל בינתך אל תישען. רבי ינאי אומר, אין בידינו לא משלוות הרשעים ואף לא מסורי הצדיקים. רבי מתיה בן חרש אומר, הווה מקדים בשלום כל אדם, והווה זנב לאריות, ואל תהי ראש לשועלים.